שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים. מכבי בזן חיפה, הפועל יונת חולון. שוב קולמן, למכבי חיפה. צ'וברוביץ', מקווייר, עליו, יופי, אלכס צ'וברוביץ'. ומה יקרה מהדבר הזה? שון דני לא לוקח את הזריקה על רני רוז'ו. אייזק קרוספד מול צ'וברוביץ', אייזק קרוספד מנסה. צ'וברוביץ', יופי של הגנה, לוקח את הכדור. הנה אופייבו בצד השני, מסתובב, אופייבו משלים מהלך נפלא של מכבי חיפה. יופי. איזה יופי של כדור חברים, איזה קרוספלד. ג'ורדן טיילור משאיר לו, אריאלי. אצלו, גם הוא קלה מקודם, שלושה ממש על הבאזר שהשעון הסתיים. רנה רוז'ו מסתובב טוב, אכן טוב. רנה רוז'ו עם עוד שתי נקודות, יש לו כבר שבע. חנן קולמן. הנה בא ידגן יבזורי, זאת הפינה שלו, והוא קולע, בוודאי. חנן קולמן נצמד אליו, שני שחקנים ברגליים מאוד מהירות. אבל יוני ישראלי מוכיח ששלו הרבה יותר מהירות. גם של מכבי חיפה עכשיו, דגן יבזורי מקבל, בית יוסף נמצא על המגרש, דקות ראשונות שלו. אופייבו מנסה שלשה, ואופייבו צולף. בית יוסף, כדור שלו, לאן זה הולך? זה הולך לעוד איבוד כדור של חולון. קולמן, אופייבו, ובום! יופי של דן! שתי הקרניים, מה זה אומר? בואו נראה. הנה רוד, נכנס, זורק רוד, בום! יש לו! שתי נקודות בלבד. 34 לקבוצה האורחת, 38 מכבי חיפה, כמעט הייתה כאן חטיפה. מורן רוט, 11 שניות על השעון, מורן רוט מוציא כדור גדול! רנה רוז'ו, מורן רוט! שמירה צמודה מאוד של חולון, הנה זה עובד, והכדור של ג'ורדן טיילור של הפועל חולון עובר בין שניים, וג'ורדן טיילור קופץ ושם עוד שתי נקודות בפנים. יופי של העבודה, ג'ורדן טיילור. והנה בא מכבי חיפה ורנה רוז'ו קולע שתי נקודות וגם ילך אל הקו. זה שתי נקודות בין שתי הקבוצות. מורן רוז, רק נזכיר שתוצאת הרבעים בין הרבעים הייתה שוויון 59. יופי של כדור, רנה רוז'ו עם שתי נקודות. היתרון עדיין של מכבי חיפה 66-65. והנה בא חולון והנה בא ג'ורדן טיילור. בבקשה, הנה עוד איבוד כדור והריצה קדימה, מקווייר, בוא תיתן לנו דאג, מקווייר! עכשיו זה היתרון של חולון, 73-71, בוא נראה את יבזורי, למכבי חיפה, פיגור שלהם 3 נקודות, יבזורי, יכול לקחת שלשה, מה עושה יבזורי? נכנס עוד קצת, מסירה גדולה שלו, אסיסט ענק, רנה רוז'ו עם 2 נקודות. לא נכנס, רק 2 הבדל. הנה התקפה של מכבי חיפה והיא צריכה לנהל את זה נכון. מורן רוט מול ג'ורדן טיילור, אייק אופייבו בא לעזור לו. מורן רוט זורק, מורן רוט קולע! 3 נקודות מורן רוט! מטורף, מטורף מה שקורה כאן! הנה הכדור של מכבי חיפה, חנן קולמן, 10 שניות, הרדנו מזה, מה תעשה מכבי חיפה? קולמן, אופייבו, הנה הכדור של חולון, 4 שניות, 2 שניות, והרוש זורק, נכנס! אבל מה עם השופטים? מה עם השופטים? זה נגמר, זה נגמר, זה נגמר, חולון מנצחת! סופר ניצחון להפועל חולון, 85-83, שיא הדרמה בערב הענק הזה, שלומי הרוש האדיר, הקפטן של הפועל חולון, מנצח לה את המשחק, מטורף!